תודה. אדוני היושב-ראש, חברי חברי הכנסת, הימים האלה הם ימים קשים מבחינה ביטחונית, וגם התקציב הזה הוא קשה, ואפשר להגיד גם כן מבחינה ביטחונית. ואת הדקות הספורות שיש לי אני רוצה להקדיש לעניין הזה, שהוא בעצם הסיפור הגדול של תקציב הביטחון הפעם. זה לא מע"מ אפס, וזה לא חינוך או בריאות או דיור או מה שזה לא יהיה, זה תוספת ענקית וחסרת תקדים לתקציב הביטחון. והיא, למרות שהיא הסיפור הגדול השנה, כמעט לא נידונה, כמעט לא זוכה להתייחסות, היא בלתי מפוענחת. התקציב הגבוה ביותר בארגז הזה שלפנינו, כמו תמיד מאז קום המדינה, זה תקציב הביטחון, 52.6 מיליארד שקל, לא כולל תוספת של 6 מיליארד שקל. בנוסף, יעמדו לרשות מערכת הביטחון בשנה הבאה 7.8 מיליארד שקל, הוצאה מותנית בהכנסה, כך שסך תקציב הביטחון ל-2015, ללא התוספת, יגיע לשיא של 60.4 מיליארד שקל, ומעבר לכך הוצאות ביטחוניות מובהקות, כמו תקציב המוסד, השבק, משמר הגבול, זה לא במסגרת תקציב משרד הביטחון. הרזרבה הכללית בתקציב הזה תגדל ב-5 מיליארד בהשוואה לעבר, גידול חסר תקדים, מגיע ל-12.1 מיליארד שקל, מרבית כספי הרזרבה, הרוב לא יודעים, מיועדים להוצאות ביטחוניות מסווגות. כך שאנחנו מתמודדים כאן עם תקציב שבו ההוצאה לביטחון היא חסרת תקדים בהיקפה וגם בתוספת שלה. אני לא נגד ביטחון. בטח כשרואים מה קורה בימים האלה, אז אומרים צריך לתת ביטחון. אבל מי שחושב שביטחון זה אך ורק תוספות בלתי אפשריות בתקציב המדינה, טועה ומטעה. ביטחון זה קודם כל חברה חזקה. זה חינוך, זה בריאות, זה דיור ורווחה, ואת החוזק הזה אין בתקציב הזה. ביטחון ותפיסת ביטחון נאותה זה גם ראייה כוללת שמבוססת בסופו של דבר על הסדרה מדינית, ואת זה הממשלה לא עושה. ומי שחושב שהממשלה תיתן לנו ביטחון על ידי כך שתיקח מהבריאות ותיקח מהחינוך ותיקח מהדיור ותשפוך לתקציב משרד הביטחון ויגדילו את התקציב הזה ביותר מ-11 מיליארד שקל השנה וזה ייתן לנו יותר ביטחון, רואה מה קורה לנגד עינינו. ולדברים האלה יש קשר. מי שחושב שהמספרים האלה בתקציב כאן ומה שקורה בשטח מנותקים, טועה ומטעה. כדי שיהיה ביטחון אמיתי, לא מספיק רק להשקיע באמצעי לחמה, לוחמה, או בשכר, או בכל מיני אוגדות, ובכל מיני אמצעים מיוחדים. צריך להשקיע בחברה חזקה, וצריך להשקיע בהסדרה מדינית. ואלה שני הדברים שראש הממשלה הזה, בנימין נתניהו, חוטא לנו לחברה הישראלית בכך שהוא לא עושה. בימים האחרונים, בשבועות האחרונים, נתניהו מדבר כמו אחרון הטוקבקיסטים. הוא מתבטא בצורה מופקרת וחסרת אחריות. הוא מסית ומבעיר במקום להרגיע. וביד השנייה הוא שופך מיליארדים באופן שלנו כחברי כנסת, כרשות מחוקקת, אין שום יכולת להתמודד. אני מביט בצער על התקציב הזה, אני מביט בצער על החלוקה שבו. דווקא מתוך רצון בביטחון ורצון ביציבות ורצון בחיים בטוחים לאזרחי ישראל, זה לא מה שהתקציב הזה נותן. התוספת כאן העצומה שאנחנו רובנו לא תופסים אותה וגם אזרחי ישראל לא תופסים ולא מודעים לה לתקציב הביטחון בתקציב הזה היא אחיזת עיניים. היא לא נותנת יותר ביטחון, אני אפילו אומר שמבחינות מסוימות היא נותנת פחות ביטחון. פחות ביטחון, כי הכסף הזה יוצא ממקום אחר, שלא יהיה לכם אשליה. ואני קורא לממשלה הזאת, מראש הממשלה הזה כבר אין לי שום אשליות לגביו, אין לי שום ציפיות לגביו, אבל אני קורא לאנשים בממשלה הזאת שנבחרו על סמך הבטחות לבוחר ששונות לחלוטין ממה שהממשלה הזאת עושה. ראינו כאן בימים האחרונים, השר עמיר פרץ עשה מעשה אמיץ ועזב את הממשלה, והגורמים האחרים כאן, ובראשם יש עתיד והתנועה, שמחזיקים את נתניהו ובנט. לבדם אין להם רוב. יש להם רוב בזכות אנשים שלא צריכים לשבת בממשלה הזאת.
שיעזבו את הממשלה, כי התקציב הזה שמגיע היום הוא לא ביטחון, בטח לא שלום, הממשלה הזאת היא רק מרחיקה את השלום, אבל הוא גם לא רווחה ולא בריאות ולא יציבות ולא חיים טובים. ומי שמצביע בעד תקציב כזה מועל באחריותו כלפי אזרחי ישראל. תודה רבה לחבר הכנסת ניצן הורוביץ.